מתחילים את המהפכה השקטה. לגבי הלימוד, אני אוהבת לדבר ברצף, אז תשתדלו לא לקטוע אותי באמצע עם שאלות, ואם זאת אני מאוד אוהבת שאלות, אז אני גם נותנת זמנים לשאלות כל פעם, אז פשוט תראו שאתם שואלים את זה כשאני נותנת, שואלים שאלות שאני נותנת זמן, ולא כזה להתפרץ עם שאלות כשאני יוצרת רגע לקחת אוויר או כאלה, ואז ההרצאה שלנו, הלימוד יזרום בצורה טובה. אם אתם מפחדים לשכוח איזו שאלה שיש לכם, עד שאני רגע נותנת זמן לשאלות, אז פשוט תרשמו לכם אותה ואחר כך תשאלו. אתם תראו שגם הרבה שאלות שטיפה מחזיקים אותם מקבלות מענה בהמשך עם עוד הסברים, אז זה בדרך כלל עובד טוב. אני אוהבת גם לשאול שאלות תוך כדי הלימוד. מבחינתי החקירה שלנו היא חקירה משותפת, זה לא רק הרצאה כזו, אז תרגישו חופשי לענות על השאלות. וכשעונים על שאלות, הרעיון הוא לא להיות צודק, כן, או להיות חכם, אלא באמת פשוט לחקור ביחד ולראות מה אנחנו מגלים יחד. הביחד הזה של החקירה הוא חשוב, כי הוא מקרב אותנו ליומיום, מקרב אותנו למה שאנחנו צריכים מהמהפכה כדי באמת ליישם את זה ביומיום שלנו, להתאים את זה לחיים שלנו. אז תרגישו חופשי לתרום מתוך ההתנסויות שלכם, מתוך הידע שלכם, כשאני שואלת שאלות, כדי שזה באמת יהיה לנו משהו שהוא מאוד מאוד רלוונטי. זהו, לאורך הימים, אז יש לנו ככה מספיק זמן יחד לעבור על הכל, ובערבים יש לנו תמיד את הזמן לשאלות ותשובות, ששם אתם יכולים לשאול עוד שאלות בנוגע לדברים שלמדנו, אבל גם אפשר להרחיב טיפה לעוד דברים שמעניינים, גם אם הם לא לגמרי קשורים לנושאים שלנו, והזמן הזה של שאלות ותשובות בעצם יכול לסגור לנו את כל הפינות. אז זה ככה בגדול. אז אנחנו ניגשים לחקור את המהפכה השקטה, ובשביל לחקור מה זה המהפכה השקטה, אנחנו צריכים קודם כל לחקור שתי מילים, מהפכה ושקטה, ולהבין את הקשר ביניהם. אז בואו נשמע אתכם קודם כל, מה זו מהפכה? שינוי. שינוי? שינוי של מה? אפשר להגיד כל מיני דברים. אוקיי. שינוי בחיים, שינוי תזונה, שינוי אורח חיים. אוקיי. עוד רעיונות? שינוי של הקיים. שינוי של הקיים. שינוי של המחשבה. של המחשבה. שינוי מתוך צורך. שינוי מתוך צורך. יופי. מהפכה זה שינוי מאזן הכוחות. יופי. שינוי מאזן הכוחות, ממה למה? מכוח הקיים לכוח אחר. אוקיי. יופי. מהפכה שקטה כאילו ממעלה? לא, מהפכה עצמה באופן כללי. אז אמרנו שינוי של מאזן כוחות. מכוח שפעם היה דומיננטי ושולט, וכוח שהיה נגיד שליט, כן, או... למהפכה, בעצם מה שבשלטון, מה שדומיננטי יורד, ומה שלפני זה היה לא בשלטון או נגיד חלש, כן, או נשלט, הופך להיות שולט. אז כשאנחנו מדברים על מהפכה, אנחנו מדברים על שינוי של מאזן כוחות, ממה שבשלטון יורד, מה שלא היה בשלטון או עולה. יותר יכולים להתחבר למהפכה בצורה כזו? אז גם אם אפילו אנחנו נדבר על מהפכה כשינוי כללי, נגיד בתזונה, זה אומר שתזונה שהייתה עד עכשיו דומיננטית, מפסיקה להיות דומיננטית, ותזונה אחרת לוקחת את הדומיננטיות בחיים. זה יכול להיות, כן, לא רק תזונה, כל אורח חיים, כל ההתנהלות שנעשה, וזה אנחנו נראה את ה... כן, זה יכול להיות פוליטיקה, כל תחום בחיים בעצם יכול לעבור מהפכה, שמבחינתנו מה שרלוונטי לנו זה להבין שמה שעד היה עד עכשיו דומיננטי יורד מדרגה, ומשהו אחר נהיה דומיננטי במקומו, וזה מה שמתחיל לכוון אותנו. בסדר? ברור הרעיון של מהפכה? אוקיי. מה אנחנו יודעים בדרך כלל על מהפכות? איך הן מתרחשות? מלחמה. יופי, מלחמה. כאוס. כאוס, יופי. רעש גדול. התנגדות. יופי, בהתנגדות, מעולה. אז אנחנו יכולים לראות לאורך החיים שלנו כמה מהפכות שהתרחשו או ניסו להתרחש. ניקח את זה ככה בתחום כן של האנשים, לא באופן פרטי. אבל אנחנו יכולים לראות, נגיד, כמו המהפכה הצרפתית, שהשינוי הזה של השלטון בעצם היה כרוך בהרבה שפיכות דמים והרבה מצוקה, הרבה רעש, הרבה בלגן. אפשר להסתכל על מהפכות שלטוניות לאורך החיים, או ניסיונות לעשות מהפכות. אנחנו יכולים לראות שהן תמיד
מערבות יציאה לרחובות וכמות מסוימת והתאגדות של אנשים ויוצרות הרבה התנגדות גם מהצד השני, כן, מהצד שמנסים להפיל. אז אנחנו יכולים לראות שמהפכה זה לא דבר שקט, אז להפך, זה דבר מאוד מאוד סוער ושמייצר גם התנגדות וגם הרבה תגובות שרשרת ודברים כאלה. ואנחנו יכולים לראות, למשל, אם נדבר לא רק על מהפכות שהן, נגיד, פוליטיות או מי שבשלטון, אפשר לראות גם מהפכות כמו המהפכה התעשייתית. למשל, שהתחילו, כן, כל התחילה, כל התעשייה, כל המכונות, כל הדברים האלה, ואנחנו יכולים לראות את ההשפעה של זה. זה אולי קרה, לא עם כל כך הרבה התנגדות ודברים, אבל יכולים לראות איזו השפעה עמוקה הייתה לזה על ההתפתחות של האנושות. וככה מהפכות מתרחשות להם. אז המהפכה שאנחנו מדברים עליה היא לא, היא מהפכה כמו כל שאר המהפכות, מהפכה שמשנה את מי שבשלטון, מורידה אותו ושמה מישהו אחר. אז זה עוד אנחנו נצטרך לברר מי היום בשלטון ועל איזה שלטון בדיוק שאנחנו מדברים, שלטון של מה, ומה אנחנו רוצים שישלוט במקום. אז זה אנחנו עוד נברר. אבל יש לנו לפני זה לברר את הרעיון של שקט. איך מהפכה יכולה להיות מהפכה שקטה? אז בואו תגידו לי אתם, מה יגרום למהפכה להיות מהפכה שקטה? או... כן. שמי שבשלטון עכשיו יסכים לפנות את מקומו באלגנטיות. יופי, יופי. אז קודם כל אנחנו יכולים להבין שיש פה איזשהו שיתוף פעולה במהפכה הזאת. אם היא לא מייצרת התנגדות, אז היא יכולה להיות שקטה. יופי, נהדר. מה עוד יכול לאפיין מהפכה שקטה? כן. פנימית, היא לא חיצונית, הביטוי שלה הוא פנימית. יופי, אז מהפכה שמתרחשת בפנים ולא בחוץ. הבחוץ הוא תמיד, כן, צריך להישמע, צריך להיראות, צריך, כן, זה משהו כזה גלוי, אבל משהו פנימי יכול להיות שקט. יופי, מה עוד יכול לאפיין מהפכה שקטה? קבלה של השינוי, של משהו אחר. אוקיי, אז אמרנו שזה מי שיורד מהשלטון לא מייצר התנגדות, וגם מי שעולה, עולה לא במאבק. אין, עולה בצורה שקטה או... כן, חוסר התנגדות אולי, הבנה של הצד השני גם, זאת אומרת, משהו עולה עם קומפס כזה, שהוא לא מתנגד ואומר שחור לבן, אלא הכל בעצם... אוקיי, אז זה לא בלי לייצר התנגדות. יופי, מה עוד? צורך כלשהו שעולה. יופי, שזה בא מתוך צורך ולמשל לא בכפייה, כן? למשל, אם היו כופים עלינו מהפכה, אז זה היה, כן, שוב, מייצר התנגדות, זה היה יכול לייצר הרבה מאוד רעש, אבל מהרגע שזה משהו שהוא נולד מתוך צורך שלנו, אנחנו נראה שזה נעשה הרבה יותר טבעי. עוד דבר מעניין, עם מהפכות אתם תראו שהן תמיד מערבות מסה של אנשים, מהפכה שקטה יכולה להיות שקטה כי היא מערבת רק בן אדם אחד. היא בעצם מהפכה שאדם עושה עם עצמו. ומהרגע שזה משהו שאנחנו עושים עם עצמנו, אין לנו אפילו צורך לתקשר את זה החוצה, אין לנו צורך לצעוק במיקרופונים, אין לנו צורך להלהיב המונים. זה משהו פנימי ואינדיבידואלי עצמי שאנחנו עושים. אז כי אנחנו מדברים על בעצם שני הרעיונות האלה של מהפכה שקטה, או שתי המילים, של מהפכה שקטה, אנחנו יכולים להבין שאנחנו הולכים לעשות איזשהו תהליך פנימי לשינוי סדרי השלטון הפנימי שלנו, שזה משהו שהגיע הזמן לעשות, זה משהו שכל אחד עושה עם עצמו בשיתוף פעולה עם כל המעורבים ובאופן עצמאי. וכשאנחנו חושבים על זה בצורה כזאת, אנחנו מבינים שמהפכה מהסוג הזה היא לגמרי אפשרית, כי היא תלויה רק בנו. זה משהו שאנחנו עושים עם עצמנו. בעוד מהפכות חיצוניות, שאנחנו נסתכל, מהפכות רועשות, הן הרבה פעמים, בגלל שהן מייצרות התנגדות, בגלל שהן תלויות בכל כך הרבה גורמים חיצוניים, בסופו של דבר הן גם לא מצליחות, יכולות הרבה פעמים לא להצליח, ותלויות בכל כך הרבה גורמים להצלחה שלהן, כל כך הרבה כן הסכמים, או מה שזה לא יהיה שצריך. אז המהפכה השקטה זה משהו שאנחנו יכולים לעשות בכל רגע, הוא תלוי רק בנו, אנחנו עושים אותו עם עצמנו, ולמעשה זה הדבר מבחינתי הכי חשוב שאנחנו יכולים לעשות עבור עצמנו בחיים האלה. זה גם לא, זה לא דבר מסובך, אנחנו נראה כמה זה פשוט, אבל אם יש משהו
חשוב לעשות בחיים האלה זה את המהפכה השקטה הזו הפנימית, ו תכף שנרחיב עליה אנחנו נראה שמתוך המהפכה השקטה הפנימית הזאת שאנחנו עושים, אנחנו גם מתחילים להשפיע החוצה. כלומר, זה מתחיל מבפנים, אבל בסופו של דבר זה יכולה להיות גם מהפכה שמשפיעה בצורה יותר רחבה, בלי לייצר התנגדות, בלי להיות תלויה בעוד אנשים, בצורה מאוד מאוד טבעית. אז לפני שניגש לדבר על מה בדיוק הולך להתהפך פה, מי בשלטון ומי הולך לאבד את השלטון, יש שאלות? לגבי הרעיון הזה של מהפכה שקטה, כן. כשאנחנו באים למהפכה כביכול, זה אומר שמשהו זקוק לשינוי. כאילו, גם אם זה לאו דווקא משהו שיותר מודעים אליו, אבל יש צורך פנימי כזה מאוד חזק. נכון. זה שאלה? זה לא שאלה, זה אמרה. לא, סתם, פשוט כאילו חשבתי על זה תוך כדי שדיברת, כאילו אמרתי שזה כאילו חייב משהו כנראה לי, אם זה מהפכה זה משהו שחייב להשתנות כנראה. כן, ואנחנו תכף נראה שזה באמת מבקש שינוי, ואנחנו כל הזמן מבקשים את השינוי הזה אפילו בלי לדעת. זהו. שזה מה שאנחנו מבקשים. אנחנו נראה גם את המצוקה שיש וגם את השינוי הנדרש. יופי. כן, אז גם אם אני לא מכריזה שהולכת להיות מהפכה, היא תקרה. כאילו השינוי יקרה, כך או כך? לא בהכרח. הוא דורש מאיתנו מאמץ, הוא דורש מאיתנו עשייה מסוימת, שאנחנו נראה אותה, אז הצורך בשינוי הוא יבוא כנראה באופן טבעי, מתישהו בכל אחד בחיים, יכול להיות, לא בטוח. אבל גם כשהצורך כבר קיים, עדיין יש שם דברים שאנחנו צריך לעשות, שאם אנחנו לא נעשה, המהפכה לא תתרחש. אז אנחנו נראה אותם. עוד שאלות? עניינים? אז על איזה בדיוק מהפכה אנחנו מדברים, ובשביל להבין על איזה מהפכה אנחנו מדברים, אנחנו צריכים לשאול מה שולט בחיים שלנו היום. כי מהפכה זה משהו כן בחיים שלנו, ואמרנו מהפכה זה להוריד את מי שבשלטון ולשים משהו אחר. אז בואו נשאל קודם כל מה שולט בחיים שלנו היום. צרכים בסיסיים פה. סליחה? צרכים בסיסיים. יופי, צרכים בסיסיים. כמו? אוכל, בית, שלה. יופי. אז אנחנו יכולים לראות שצרכים כמו, כן, לשתות, לאכול, חרבן, כל הדברים האלה, שולטים בחיים שלנו. מה זה אומר שולטים בחיים שלנו? לוקחים חלק מאוד גדול. כן. מכריחים אותנו לפעולה. מנהלים כן, אותנו. כן, בדיוק. מכריחים אותנו לפעול, מנהלים אותנו, גורמים לנו לפעול בצורה מסוימת, אז כן, כולנו נשלטים על ידי הצרכים הפיזיים שלנו, הבסיסיים של ההישרדות. יופי, מה עוד שולט בחיים שלנו? טכנולוגיות, אני עד עכשיו חושב על הטלפון שלא הצליח שהוא באוטו, נראה לי אני אלך לעבוד. כן, אז אם אתה רוצה שהוא יהיה ביחד עם כל הטלפונים, בהחלט אתה מוזמן. כן, אז אנחנו יכולים להגיד הטכנולוגיה שולטת בחיים שלנו, אבל עכשיו אני אשאל שאלה קטנה, האם זאת הטכנולוגיה ששולטת בחיים שלנו? האם זה חומר ששולט בחיים שלנו? זה הרעיון שיש לנו עם זה. יופי, השימוש שלנו בטכנולוגיה. יוצרים לנו את זה. זה מה שאנחנו חושבים, נכון? ואז אנחנו אומרים, אם אנחנו רוצים להשתחרר, נצטרך להשתחרר מהטכנולוגיה. אבל זה משהו חיצוני, תכף אנחנו נראה. אבל אנחנו יכולים לראות. כן, יש טכנולוגיה, יש חומר, יש דברים מסוימים ששולטים בחיים שלנו. אבל כשאנחנו נרגע נברר... בסדר, הוא לא עושה להם כלום. הוא הבין שאמרתי להם ללכת, רוצה לעזור. כן, אבל שער איזה, כן. לפני זה לא עושה. איזה גבר. אז אנחנו יכולים לראות שזה נראה כאילו חומר, כאילו טכנולוגיה שולטת בחיים שלנו, אבל אם נשאל רגע האם זה הטכנולוגיה או החומר ששולטים בחיים שלנו, האם זה הם? נסתכל רגע יותר מקרוב, נראה, לא, זה השימוש שלנו בהם. כן? כי יכולה להיות מלא טכנולוגיה בעולם, אם אני לא נוגעת בה, היא שולטת עליי? לא, פחות, כן? אם יכול להיות מלא חומר בעולם, אם אני לא לוקחת אותו, לא סוחבת אותו, לא משתמשת בו, הוא לא שולט עליי. אז זה השימוש שלנו. מה מכוון את השימוש שלנו בטכנולוגיה? לחץ חברתי. צרכים רגשיים. צרכים רגשיים. ריקנות. יופי, אז כל מיני צרכים הכרתיים שיש לנו, אפילו אם זה לחץ חברתי, זה הצורך להיות כמו כולם. זה לא הלחץ חברתי שולט בי, אלא זה שההכרה שלי אומרת לי, אם אני לא אהיה כמו כולם,
אז יהיה בעיה. כאילו בוקר אני, עדיין. עדיין אני בוקר, זה יכול להיות מסביבי. יופי. אני לא מביא את הטלפון, אני ככה אשרוד כל הסדר. יפה. בסדר, אז אנחנו יכולים לראות שזה הדברים שולטים, גם אם הם קיימים מבחוץ, למעשה הם שולטים בנו מבפנים. כלומר, זה הצרכים שלי, התשוקות שלי, הרצונות שלי, השעמום שלי, הבדידות שלי, הדברים האלה שגורמים לי היום ללכת ולהיות בפייסבוק כל היום, או לצרוך מלא חומר, או, כן, או שיהיה לי אכפת מה אנשים אחרים אומרים, או להיות תלויה במה שאחרים אומרים. אז אנחנו יכולים לראות שבסופו של דבר זה מה שעובר אצלנו בראש, אנחנו נלמד בדיוק מה זה הראש הזה. סליחה? עם האוכל אותו דבר יותר. נכון, גם האוכל. אני יכולה להגיד אוכל שולט עליי, אבל האם זה האוכל שולט עליי? לא. לא. הצרכים שלי. יופי, הצרכים שלי, התשוקה שלי לאוכל ששולטת עליי. יופי. אז שוב, אנחנו יכולים לראות שיש פה בעצם מערך של רגשות, של תשוקות, של מחשבות, של צרכים פנימיים, שמכוון את החיים שלנו, שהיום שולט בחיים שלנו. מה עוד? אמונות. אמונות. בואי תסבירי. יש לנו אמונה מסוימת שאנחנו חייבים משהו מסוים כדי לשרוד במציאות, ואז אנחנו עסוקים בדבר הזה, אם במעשה ואם במחשבה ואם ברגש. יופי. אז אנחנו יכולים לראות אמונות, דעות, רעיונות, דברים שלמדנו, שלימדו אותנו פעם, הדברים האלה מכוונים את החיים שלנו, שולטים בנו, גורמים לנו גם להתנהל בצורה מסוימת בתוך מערכות יחסים, כן, בהתאם לרעיונות, לאמונות שלנו, בהתאם לדברים שנצרוך מהעולם הזה, בהתאם, זה ישפיע על בחירות שנעשה, כן, מה נלך ללמוד, במה נשקיע את הזמן, כל דבר הזה, אנחנו יכולים לראות שזה שוב מקום שמגיע מבפנים ומפעיל אותנו החוצה, האמונות, הרעיונות, הדעות שלנו, משהו פנימי שנמצא אצלנו שגורם לנו לפעול. נהיה לכם חם מדי? כן? שננסה זה לעבור, איך אתם? אני רוצה אתכם מרוכזים. אה? אני פצצה. אתם פצצה, פצצה, מישהו צריך צל ואין לו? אז מי שצריך צל יכול לעבור פה מתחת לשסק הקטן. כן, להביא כובע. לגבי זה שאמרת שזה בא מבפנים, דווקא הרבה דברים הם באים מבחוץ, אם זה מההורים, אם זה מהילדות, כאילו אמונות, מחשבות. נכון. חינכו אותי את זה, אבל רק אם אני פועלת לפי הרעיונות והדברים האלה, יש להם כוח עליי. יכולים להכניס לי מלא שטויות לראש. יכולים ללמד אותי מלא דברים שאמורים או לא אמורים לעשות, אבל בסופו של דבר זה, האם אני, עם האמונה הזאת, עם הרעיון הזה, האם אני, הרעיון הוא זה שישלוט בי. והוא יכול להתקיים שם, ותכף אנחנו נראה שעם המהפכה השקטה, הוא גם לא חייב לשלוט בנו. למרות שהוא עדיין נמצא, כלומר, זה, קיבלנו את זה מבחוץ, אבל זה, כשזה נמצא בפנים, בתוכנו, ואני מרזיקה את זה כרעיון או אמונה, ופועלת לפי זה, אז זה שולט בחיים. סבבה? עוד דברים ששולטים בחיים שלנו? פחדים. פחדים, יופי. בואי תסבירי. אפילו פחד שיכול לקרוא מי לא להגיע לכאן, זה פחד לישון באוהל לבד, שבוע. כל מיני פחדים ש... פחד לעשות איזה משהו מקצועי, פחד במה, פחד... יופי, יופי, נהדר. אז אנחנו יכולים לראות כמה פחדים מנחים את החיים שלנו, שולטים בנו, מונעים איתנו לעשות דברים, גורמים לנו לוותר על דברים. כל אחד והפחדים שלו, אתם יודעים לפגוש אותם ולראות אותם מנהלים אותנו. עוד דברים? התחייבויות. התחייבויות. אופי, בואי תסבירי. יש ילדים, את צריך לקום בבוקר ולסדר אותם לבית ספר, עבודה. אוקיי, אז כן, אוקיי, יופי. אז יש התחייבויות שונות שלקחנו על עצמנו, שהיום גם הן שולטות בחיים שלנו. או אני אגיד, זה משהו קצת חיצוני יותר. כן, המקום שלנו כמובן זה שאנחנו ממלאים את ההתחייבויות, אבל זה דווקא משהו שהוא יותר חיצוני, כן, שהילדים דורשים או הבית דורש. עוד דברים ששולטים עלינו? עליים. כן. שכל. מה זה? סיפורים. הסיפורים של הספר. הסיפורים הזה אני אכניס בתוך כל הרעיונות, אמונות, רעיונות, דעות, כל הדברים האלה ששולטים בנו, כן, מחשבות, בדיוק. תשוקות. יופי. סליחה? כל הרגשות. כל הרגשות, יופי. נהדר. זהויות.
יופי, יופי. וזהויות? זהויות. בואי תרחיבי. כלומר, אני בן אדם ביישן, אז אני לא אעשה משהו מסוים, או אני... אני תמיד שמחה, אז עכשיו, כאילו, אם אני קצת עצובה, אז אני לא אראה את זה בפומבי, או, לא יודעת, אני מורה ליוגה, אז לא מתאים שאני אתנהג ככה וככה. יופי, יופי. אז אנחנו יכולים לראות שגם זהויות שהולבשו אלינו לאורך החיים, או שאנחנו הלבשנו על עצמנו, בסופו של דבר היום שולטות באיך נתנהג, באיך נפעל בעולם הזה. אז אם אני אסכם את כל הדברים היפים פה שדיברנו, אנחנו יכולים לראות שרוב הדברים ששולטים אלינו, הם לא דברים חיצוניים, אנחנו אולי חושבים, כן, שזה הפוליטיקאים ששולטים עלינו, והחברות הגדולות שולטות עלינו, וכל מיני כוחות לא ידועים וקונספירציות ועניינים, אבל אם אנחנו נסתכל על היומיום הקטן שלנו, נסתכל על החיים שלנו, אנחנו נראה, זה לא דברים גדולים ששולטים, זה הדברים החיצוניים, זה דברים פנימיים ששולטים בנו, זה איך אנחנו... זה המחשבות שלנו ששולטות בנו, והרגשות שלנו שמניעות אותנו לפעולה, והתשוקות שלנו, והפחדים שלנו, והזויות שלנו. כל הדברים האלה היום מנהלים אותנו וקובעים בשבילנו בסופו של דבר איך נפעל בעולם הזה. גם פסט קרמה. אה? כאילו פסט קרמה. כן, הפעולות העבר שעשינו, כן? קרמה מעבר, בהחלט. ונגיד גם אולי נוסיף שזה גם זיכרונות ודברים כאלה בכלל, כן, דברים מהעבר שיושבים אצלנו, התניות, גם אפשר להוסיף לפה כל מיני פעולות אוטומטיות שכבר התרגלנו לעשות והן היום מנהלות אותנו. אז אנחנו יכולים לראות שכל הדברים האלה הם דברים פנימיים, וכל הדברים האלה נמצאים במה שאנחנו קוראים לו הכרה, או ההכרה האנושית. מה זה ההכרה? ההכרה זה הדבר הזה שעכשיו אתם משתמשים בו, בשביל להקשיב למה שאני אומרת, בשביל לחשוב על מה אני אומרת, ובשביל להחליט איזושהי מסקנה או להוציא איזושהי פעולה. כמו למשל להגיד, וואלה, יש לי שאלה, הקשבתי, חשבתי על זה, יש לי שאלה, אני מצביעה. כל הפעולה הזאת של לקלוט את העולם, לאבד אותו בעין, לחשוב עליו ולהוציא פעולה החוצה, כל הדבר הזה נעשה באמצעות ההכרה שלנו. אתם יכולים לראות את עצמכם עכשיו משתמשים בדבר הזה שנקרא הכרה? אז המערב קורא לזה מוח, אבל מוח זה האיבר, זה כן, הרקמות עצמם, זה לא מעניין אותנו. מה שמעניין אותנו זה התפקוד. זה העובדה שיש כל הזמן משהו שמאפשר לנו, הכרה, שמאפשרת לנו לקלוט את העולם, לחשוב עליו ולהוציא פעולה בתוכו. ואנחנו מכירים את המצב של אדם מחוסר הכרה. מה אדם מחוסר הכרה לא יכול לעשות? כלום. וידאו, לא יכול לעשות כלום, הוא לא יכול לקלוט את העולם. למשל, אתם יודעים איך בודקים אם בן אדם יש לו הכרה או לא? לוחצים לו בכל מיני נקודות, קוראים לו בשם, מוחאים לו כפיים ליד האוזן, אז הוא לא יכול לקלוט את העולם כי ההכרה שלו בעוף, הוא לא יכול לחשוב על העולם, אין שם פעילות מנטלית, והוא לא יכול לפעול בתוכו. אז בן אדם מחוסר הכרה, כן, פשוט לא עושה את כל התפקודים האלה. אז... המוח שלו נמצא שם. והמוח נמצא, בדיוק, יופי, תודה. אז התפקוד הזה שנקרא הכרה נמצא אצל כולנו, והוא זה שמאפשר לנו לקלוט את העולם, לחשוב ולפעול בתוכו. ורוב הזמן ההכרה היא זו ששולטת בחיים שלנו. למה? כי בהכרה נמצאים כל המחשבות והרגשות והתחושות והזיכרונות וההתניות והזהויות שלנו והפחדים, התשוקות, התחיות. כל הדברים האלה, כל מה שאספנו לאורך החיים, כל הפעילות המנטלית והרגשית, כל זה שייך להכרה. אז למעשה מה שקורה זה שההכרה שלנו מנהלת אותנו לאורך היום, ובואו ניתן רק כמה כזה דוגמאות מאוד פשוטות, שיהיה לנו ברור איך ההכרה מנהלת אותנו לאורך היום. מי יכול לתת מהחיים שלו דוגמאות לאיך ההכרה שולטת בחיים שלו? דברים קטנים, אמיתיים אבל. מאבדים את ההכרה? לא, אנחנו לא מאבדים אותה, איך היא שולטת בנו? שיכולה להיות נגיד איזושהי מחשבה שחוזרת לי בלופ וגורמת לי כל היום לאיזשהו מישהו. יופי, אז למשל אנחנו יכולים לראות את זה במצב של מחשבות תורדניות, או מה שאנחנו קוראים לו מחשבות תורדניות, יש שם משהו שמטריד, ובגלל שזה מטריד וכל תשומת הלב שלי הולכת לשם, אני לא עושה שום דבר אחר. יכול להיות שיש מיליון דברים שאני יודעת שאני צריכה לעשות, אבל אני לא עושה כלום כי רק אני פה עסוקה בלהקשיב לרעשים האלה. מכירים את זה? הנה, זה ההכרה שלנו מנהלת אותנו. יש מלא דברים שאני רוצה לעשות, אבל
היא לא נותנת לי. היא כרגע מכריחה אותי להקשיב לגלגל הזה שלה, ללופ הזה שלה, של החפירות. עוד דברים, דוגמאות פשוטות. יש לי דוגמה, תוך כדי שאני עושה, שאני נמצא, זה מה שרציתי להגיד, מעבד את ההכרה. אני נמצא במחשבות, אז אני חושב שאין לי את זה. ותוך כדי אני מגלה שאני נוסע באוטו נגד תנועה. אתה עדיין עושה משהו, אבל אתה עדיין לא שולט במה שאתה עושה. כן. כאילו, אתה יכול להמשיך, אתה לא נתקע, אתה באופן אוטומטי עושה דברים, אני רגיל לנהוג. אני ממשיך לנהוג, אבל אני לא יודע לאן אני נוסע. שאלתי כמה, איזה רמזור עברת, זה שעברתי 3-4, אבל מה הצבע היה? טוב, קודם כל טוב שהגעת, שצריכת להגיע לסדנה. כן, אבל אנחנו יכולים לראות שיש הרבה מצבים שאנחנו כמו על טייס אוטומטי. הנה, הקרה לוקחת אותנו, למשל, בעיקר שאנחנו עושים דרך שאנחנו מכירים היטב. אנחנו אפילו לא זוכרים איך הגענו הביתה, אבל ההקרה כיוונה אותנו ולקחה אותנו לשם. אז עוד דוגמה, יופי. דברים פשוטים, יומיומיים, עוד דברים. יש שאלה שאנחנו חוזרים הביתה, ולמשל אני חוזר הביתה בערב, במקום להמתין, להכין ארוחת ערב, אני אוכל חפיסת פאפה. כי אני רעב ודלי עכשיו. יופי, יופי. אז המים, ההכרה שולטת. יופי, יופי. במקום כאילו. מעולה. אנחנו יכולים לראות את זה הרבה מאוד בעניינים של תזונה. כולנו פה, כל אחד עם הענייני תזונה שלו. כן, כמה פעמים אנחנו רוצים להתחיל לאכול יותר בריא, יותר מסודר, יותר בצמצום. לא משנה, כל אחד ומה שהוא רוצה לעשות, ואיך ההכרה שלנו פשוט לא נותנת לנו לעשות את זה, ממש, עם התשוקות שלה, עם הדיבור שהיא אומרת, טוב, אולי רק הפעם, ממש אפשר לראות ששם אין לנו כוח מול הדבר הזה שנקרא ההכרה עם התשוקות והרצונות שלה, יופי. עוד דוגמאות קטנות מהחיים? במדיטציה. סליחה? במדיטציה. יופי. יופי. אז אנחנו יכולים לראות במדיטציה, אני רוצה להתרכז, אבל ההכרה שלי כל הזמן לוקחת אותי להקשיב לצלילים, מפליגה איתי במחשבות, כל מיני דברים כאלה, במקום שאני אעשה את מה שאני רוצה. יופי, עוד דוגמאות קטנות? בלימודים, להתרכז בלימודים, אם בא לי להיות בחוץ, אז איך אני יכול להיות בלימודים? יופי, יש לי כל מיני תשוקות, ואני לא מצליחה להתמקד במה שאני רוצה, כי התשוקות לוקחות אותי לפה לשם. אני רוצה לקום בבוקר לתרגל, ובמקום זה אני נשארת במיטה עוד חצי שעה. כן, מלא דברים כאלה. יש... כן, למשל, כן? אני נגיד רוצה להיות שלווה, אבל אני נכנסת לוויכוח. כאילו מזדהה עם איזה עמדה, ואז מזדהה עם הצורך להגן על עמדה אחרת, ולא חסר היום על מה, והנה התווכחתי והתעצבנתי על מישהו, וחקתי לו. יופי, ושוב, הכל מתוך התשוקות הרצונות של ההכרה. אז אני מזמינה כל אחד מכם לעשות רגע, להסתכל על החיים שלו, אחר כך עם עצמכם בשקט או שנייה אחת עכשיו, להסתכל ולראות באמת את הרגעים שבהם ההכרה שהיא זאת ששולטת, היא זאת שמכוונת, ואתם תראו שברגעים האלה זה רגעים שבהם אנחנו לא מקבלים את מה שאנחנו רוצים. נכון? אתם יכולים לראות את זה, זה דברים שהיינו רוצים, היינו מעדיפים שזה יהיה אחרת. זה המקום שבו עולה בנו הצורך למהפכה. אני לא רוצה להיות נשלטת על ידי המחשבות הדורדניות שלי, אני לא רוצה להיות נשלטת על ידי התשוקות שלי, על ידי הרגשות שלי, שאם עכשיו אני עצובה, אז אני מפסיקה לראות אנשים או חברים, או כן, אם יש לי פחדים, אז אני לא יוצאת מהבית, או מפסיקה לנהוג. אני לא רוצה להיות נשלטת על ידי הדברים האלה, ואני יכולה לראות שזה לגמרי לגמרי מכוון הרבה מאוד מהחיים שלי, ושם עולה הצורך של המהפכה. יכולים לראות בחיים שלכם? כל אחד בדוגמאות שלו, זה לא חייב להיות הכל, כל אחד עם הנושאים שלו. כן, שאלות. כאילו הבאנו רק את הדוגמאות הכביכול של להיות של ההכרה, אבל יש לך כל הדברים שאנחנו עושים בזכות ההכרה. אמרת על התרגול יוגה, גם להחליט שאני מתרגל יוגה, זה גם ההכרה. נכון, סבבה. אין שום בעיה, איפה שזה משרת אותי, שמה לא נדרשת מהפכה. בסדר? ואנחנו נראה שגם במצבים האלה, זה מצבים שבהם אנחנו משתמשים בהכרה שלנו, לא היא מחליטה בשבילנו באותו רגע. וזה בעצם, זה כאילו הרבה פעמים מקומות שכבר עשינו מהפכה, ששם כבר הסדר כוחות הוא לטובתנו. עוד דברים? כן. יש לי תמיד איזושהי התנגשות עם הנושא הזה, שנגיד עם התרגול בבוקר, אני אקח את זה כדוגמה. אז כאילו מצד אחד לא להקשיב לתוכן של ההכרה, שאני עייפה ואין לי כוח, וצריך לקום מהמיטה.
ולפעמים לא יודעת, אני באמת יפה עוד שלא ישנתי מספיק, אז כאילו איפה, זה כל הזמן, וזה בא בהמון מקומות בחיים, כאילו איפה ההקשבה לעצמי, ולא להיות נוקשה מצד אחד, ואיפה לא להיכנע כאילו לעצלות. כן, אז אנחנו נראה שהמהפכה לוקחת אותנו בסופו של דבר לפעולה ביומיום, ובפעולה ביומיום אנחנו תמיד בקשר עם הסיטואציה. אז אני אומרת, אוקיי, אתמול הלכתי לישון ב-4 בבוקר, עכשיו 6 בבוקר, אני כולי שטויה, כנראה שעדיף לי להישאר במיטה מאשר לקום לתרגל. אני בקשר עם הסיטואציה, אני לא חייבת לקום לתרגל. במקרה הזה אני אגיד, וואלה, באמת זה הכרה שלי לא במצב לתרגל, נשאר במיטה. אבל הלכתי לישון ב-10 בלילה, עכשיו 6 בבוקר, סתם בא לי להתפנק במיטה, ואתם לסיטואציה פה, כן, אני מתאים שאני אקום. אז אנחנו תמיד יחד עם החיים, יחד עם מה שקורה, ולא רק תמיד להתנגד למה שההכרה אומרת או לעשות ההפך, או לשלוט בה. מבינה? זה מאוד מאוד בעלי מים החיים, ואנחנו נלמד את כל זה. עוד שאלות? כן. לגבי שאמרת, אם נגיד אני עצובה, אז עכשיו אני לא אצא מהבית ולא לחברים. לדוגמה, אז יש איפשהו גם את האיזון בין לאפשר לעצמי להיות עצובה, ולאפשר לעצמי להתקוד ולהתכנס. וגם אם אני יודעת שאחר כך אני אסתכל על זה בדיעבד ואגיד שזה היה לטובה, נגיד איזושהי סיטואציה מסוימת, אז זה גם, כאילו, אני לא יודעת, זה אומר שההכרה כן שולטת, אם נגיד משהו לא הסתדר, ועכשיו אני מתפרצת לבכי, אבל אחר כך אני נרגעת ומבינה שזה היה לטובה או לא יודעת. כן, אז שוב, אנחנו נתקדם בלימוד, אנחנו נראה, המהפכה לא אומרת לנו אל תרגישו, כן, או אל תהיו עצובים או אל תתפרצו בבכי. היא אומרת לנו, כשאתם צריכים שמישהו אחר ישלוט, כשאתם צריכים שעכשיו יועיל לכם, שלא יודעת מה, את צריכה, בא לך להתפרץ בבכי, אבל את צריכה עכשיו לעמוד מול כל הכיתה וללמד. אז אולי ההתפרצות בבכי היא לעכשיו לא מתאימה, ובמצב הזה אני רוצה להיות מסוגלת שמשהו אחר ייקח פיקוד, שמשהו אחר יקבע את הפעולות. כי אם כל פעם שבא לי להתפרץ בבכי, אני אתפרץ בבכי, יכול להיות שאני אגלה שיש מלא דברים שבהם החיים שלי לא מתקדמים לאן שאני רוצה. מבינה? אז זה שוב, בהתאם לסיטואציה. אנחנו נראה. עוד שאלות? אוקיי. אז אנחנו יכולים לראות שיש לנו, שההכרה עם כל שלל הדברים שלה לרוב שולטת בחיים שלנו, וכשהיא שולטת בחיים שלנו יהיו הרבה פעמים שאנחנו נרצה לעשות דברים, אבל אנחנו נגלה שאנחנו לא יכולים, כי שוב ההכרה הזאת שולטת בנו, ובמצבים האלה אנחנו רואים שנדרשת מהפכה, והרבה פעמים אנחנו ממש אומרים על זה, אנחנו אומרים, איבדנו שליטה על החיים שלנו. מכירים את זה? יצא לכם להגיד את זה פעם? איבדתי שליטה, איבדתי את האחיזה על החיים. מה קרה שמה? זה פשוט שההכרה שלנו התחילה לקחת פיקוד עם כל התשוקות שלה וכל המצבי רוח שלה, והלכנו לאיבוד בתוך זה, ואנחנו מרגישים שאין לנו שליטה לא על הפעולות שלנו, לא על הבחירות שלנו, כאילו אנחנו באיזה אבדון כזה. כולנו עברנו דרך זה. וכולנו יכולים גם, וזה לא בעייתי, הזמנים האלה דווקא של המפגש עם החוסר מסוגלות של ההכרה לנהל אותנו בצורה טובה, כשאני מבינה שכל הדבר הזה הוא כבר לא פועל לטובתי, זה מה שמביא את הצורך שלנו במהפכה, וזה מה שגורם לנו להגיע לסדנה כזו, ולהתחיל לחקור ולבדוק מה עוד אפשר לעשות, איך אפשר, מה דורש שיפור, איך אפשר לשפר. אז לא משנה כמה מצוקה עברנו בחיים, לא משנה כמה פעמים היינו בתחתית של התחתית, כמה פעמים חשבנו שמזה לא נצא, כן, או כמה עוד מצוקות יבואו, כי עדיין יכולות תמיד כמובן לבוא, כל הדברים האלה בסופו של דבר רק מגבירים אצלנו את הצורך במהפכה ונותנים לנו מוטיבציה לבדוק מה אפשר לעשות. אז בשבילי זה מקום מאוד חשוב להיות בשלום עם העבר שלנו. גם אם היה לי תקופה של, לא יודעת מה, של 10 שנים שהייתי בעיבוד מוחלט, בכלל לא משנה. הנה, מרגע זה אנחנו יכולים להתחיל את המהפכה, מרגע זה בעצם כל החיים עד עכשיו שירתו אותי כדי להגיע להכרח הזה עכשיו לעשות איזשהו תהליך מודע. אז הבנו מה שעולד בנו. ביוגה, היוגה אוהבת להגיד את המשפט מאוד יפה, היא אומרת, ההכרה האנושית היא אדונית אכזרית, אבל משרתת נאמנה. ופה נמצא כל הסוד של המהפכה השקטה. אני אחזור על המשפט הזה, ההכרה היא אדונית אכזרית, אבל משרתת נאמנה,
ואם אנחנו מבינים את זה, אנחנו מבינים את כל הפואנטה של המהפכה השקטה. כשההכרה שלנו שולטת בנו, היא יכולה להיות אכזרית. ראינו, היא יכולה לגרום לנו לאכול דברים שאנחנו לא רוצים לאכול, היא יכולה לגרום לנו להתעצל, היא יכולה לגרום לנו להתרחק מאנשים, היא יכולה לגרום לנו לוותר על פרויקטים, היא יכולה, היא גם כותלת אותנו, שמתם לב, מכירים את הדיבור הפנימי הכותל הזה, שרק מחליש אותנו כל הזמן? אז ההכרה כאדונית היא אכזרית, היא יוצאת משליטה. היא, אין לה פרופורציות, אין לה מידות. היא קצת, היא לא רק שהיא אכזרית, כן? כשנגיד עם הקול הפנימי הזה, ובאמת לפעמים גם יכולה לגרום לנו, למשל, לעשות פעולות שהן מאוד פוגעניות ודברים כאלה, אנחנו מכירים את האכזריות הזאת של ההכרה, היא אכזרית והיא גם מאוד ילדותית. והיא תמיד נשארת ילדותית. אם תסתכלו על ההכרה שלכם, היא כל הזמן פועלת על בא לי, לא בא לי. בדיוק כאילו היינו בני ארבע. אז בא לי, לא בא לי, מהרגע שנולדנו, אפילו עד שנמות. אז היא לא רק אדונית אכזרית, היא גם אדונית תינוקית. היא לא יציבה, היא לא יכולה, היא בא לה, לא בא לה, היא לא יודעת מה מועיל, היא לא מבוגר אחראי. ההכרה שלנו, אז היא אדונית אכזרית ותינוקית, אבל היא משרתת נאמנה. מה זה אומר משרתת נאמנה? זה שהיא נועדה לא לשלוט, היא נועדה לשרת, היא נועדה שאנחנו או שמשהו אחר, תכף אנחנו נראה, ישתמש בה כמו שמשרת, כן? האדון שלו נעזר בו או משתמש בו, ונותן לו פקודות. ובצורה של פקודות, או כשההכרה מתחילה להיות מופעלת, כשהיא מתחילה לקבל פקודות שאנחנו מתחילים להשתמש בה באופן יזום בשביל לייצר את החיים שאנחנו רוצים, אנחנו מגלים שהיא משרתת נאמנה, כי בשביל זה היא נועדה. היא נועדה להיות תפקוד או מכשיר שבא לשרת אותנו בעולם הזה. לא היא באה לנהל, היא באה לאפשר לנו להתנהל. היא צריכה שישלטו בה, ואם נדבר על המקום הזה, כמו של, אמרנו שההכרה היא תינוקית, זה כמו ילד. ילד, ההכרה שלו בסדר גמור, בבא לי, לא בא לי. אבל מה יש ליד כל ילד? הורה. יופי, יש, אמור להיות מבוגר אחראי. מה המבוגר האחראי עושה? זה נורא נחמד לראות את זה. הילד צועק, בא לי, לא בא לי, מה המבוגר האחראי אומר לו? מחליט בשבילו, מה בא לו ומה לא בא לו. לפי מה הוא מחליט בשבילו, המבוגר האחראי? מה טוב. יופי, מה מועיל לו? מה מועיל לו? כלומר, יש שם ליד ההכרה, הבא לי, לא בא לי הזאת, יש שם המבוגר אחראי שעומד ואומר, זה מועיל, זה לא מועיל. הגיע הזמן ללכת להתקלח, הגיע הזמן להפסיק לאכול עוד ממתק. ההכרה יכולה להמשיך לצרוח, הילד ממשיך לצרוח. אבל יש שם מבוגר אחראי שמסתכל על כל הסיטואציה הרחבה, ויכול להגיד מה מועיל. גם אצלנו, ההכרה תמשיך לצרוח כל החיים, בא לי, לא בא לי, בא לי להישאר במיטה, לא בא לי לתרגל, בא לי לאכול שוקולד, לא בא לי סלט. רואים את זה? כל החיים היא תצעק לנו, בדיוק אותו דבר, היא לא משתנה. מה שקורה במהפכה זה שאנחנו מביאים מבוגר אחראי. אנחנו מגלים בתוך, כן, מתוך ממש אימון, תרגול שאנחנו עושים וחקירה, אנחנו מגלים שלמעשה יש לנו אפשרות ואפילו חובה בחיים לפתח מבוגר אחראי פנימי, שעכשיו מסתכל... פנימי. כן, פנימי, אנחנו, לא חיצוני, כן? זה החיצוני, המבוגר אחרי החיצוני, הסתיים כשסיימנו להיות ילדים. כשיצאנו מהאחריות של ההורים שלנו, היה אמור להיות כבר בתוכנו מבוגר אחרי, לחלקנו יש יותר, לחלקנו יש פחות. אבל אנחנו נראה שאנחנו יכולים גם ממש לפתח אותו באופן מכוון, וזה ממש לא בעיה לעשות את זה. אז אנחנו מפתחים מבוגר אחרי פנימי, שיעמוד מול ההכרה הזאת, יראה אותה צורחת, היא תמשיך תמיד לצרוח, היא לא תפסיק. יראה אותה בא לי, לא בא לי, מתבחינת. יראה אותה רוצה לעשות מלא דברים מלאה בתשוקות, ברגשות, במחשבות הרדוניות, בפחדים, יראה את כל הדברים האלה, ויוכל להשתמש בה בצורה יזומה. יוכל להגיד לה, סבבה שלא בא לך, אבל עכשיו בואי תעזרי לי לכתוב את העבודה הזאת. בואי תעזרי לי לעשות את השיחת טלפון הזאת, בואי תעזרי לי לרדת במשקל ונאכל סלט במקום לאכול שוקולד. אנחנו ממש עושים מהפכה פנימית, וההכרה מפסיקה להיות השלטת, מתחילה להיות נשלטת ומשרתת, ומשהו אחר מתחיל להיות שולט ולכוון את ההכרה. ועכשיו אנחנו יכולים לשאול מה זה הדבר האחר הזה?
שיתחיל לכוון את ההכרה. מה זה, מי זה המבוגר האחראי הזה? מי זה? העצמי העליון. עוד רעיונות? זה אני החדש אחרי מהפכה. אבל אני לא מאמין בזה. אני צריך מישהו קיצוני. בגיל שלי, אם אני אספר איפה אני שואל שאלות, אתם זרקו את זה. כן, אז קודם כל אנחנו נראה תכף שהמהפכה אפשרית כמהפכה פנימית, אבל מה שאנחנו מגלים זה שאנחנו, אנחנו אלה שמכוונים את ההכרה, אנחנו אלה שרואים אותה צועקת בא לי, לא בא לי, ויכולים להחליט עכשיו להשתמש בה ואיזה פעולות לעשות איתה. זאת אומרת, אנחנו אפילו לא צריכים לייצר משהו שלא נמצא שם, זה לא זה. אני לא צריכה אפילו לגלות איזשהו, ללכת לחפש איזשהו משהו, לגלות איזשהו משהו. מה שאנחנו נראה זה שבתוך החקירה שנעשה והתרגול שנעשה, אנחנו נראה שאנחנו אלה שרואים את ההכרה שלנו צורחת, באופן מאוד טבעי, בא לי לא בא לי. אנחנו אלה שרואים את כל הרגשות והמחשבות והפחדים והתשוקות, ואנחנו אלה שגם יכולים לבחור מה לעשות עם ההכרה ולהגיד לה טוב, אז עכשיו אנחנו קמים מהמיטה ועכשיו אנחנו אוכלים מלפפון. או עכשיו אנחנו מסיימים לראות את, כן, את הסדרות או מה שזה לא יהיה. אז זה לא משהו חדש, זה לא משהו שלא קיים, זה לא משהו שאנחנו צריכים לייצר או לגדל, זה רק משהו שאנחנו צריכים לראות שהוא ככה. ולפתח באמת, כאילו לשנות את הסדר כוחות, במקום שההכרה תשלוט בי, אני מתחילה לשלוט בהכרה. במקום שההכרה תשתמש בי בשביל למלא את כל הגחמות שלה, אני מתחילה להשתמש בהכרה בשביל שהיא תמלא את הגחמות שלי, וכשאנחנו נראה מה הגחמות שלנו, אנחנו נראה שגם הגחמות שלנו ולא של ההכרה הן דווקא מועילות. של ההכרה הן יותר בעייתיות. אז אם נסכם רגע, המהפכה השקטה, זו מהפכה פנימית שכל אדם עושה עם עצמו ומשנה את סדר הכוחות הפנימי שלו, משנה את מה שמכוון לו את החיים, במקום שההכרה עם שלל הרגשות והמחשבות והתשוקות שלה והתניות והזיכרונות שלה תשלוט בנו, אנחנו מתחילים להיות אלה ששולטים בהכרה ובאמצעותה בוחרים את הפעולות שלנו וכן בוחרים את המטרות שלנו ומוציאים לפועל. זה ברור הרעיון? שאלות? כן, שאני אמשיך? יש לי שאלה. כן. יכול להיות שתעני עליה את המשך, אני אשאל אותה עכשיו, ואם חשבתי, מה אם המבוגר שאל שאלה, איך אנחנו מפתחים את המבוגר האחראי בתוכנו, שבעצם עוזר לנו להבין מה משרת אותנו ומה לא משרת אותנו. אם המבוגר האחראי לא בטוח, בין אם זה משרת, או אם זה לא משרת. כלומר, אם הוא מורגל לעשות דבר מסוים, כי זו הסביבה שלו, הם רגילים לעשות את זה, אבל בתוכו הוא מרגיש שמשהו לא בסדר, אבל הוא מורגל לכך שזה בסדר. כאילו, חברים שלו עושים את זה, וזה בסדר. ואז נוצר קונפליקט, כי מי שנמצא מסביבי עושה את זה וחי עם זה בשלום, אבל אני מרגיש לא בשלום עם זה. אז אנחנו עוד... כן, זה סבבה. אנחנו עוד נראה את זה לעומק, אז אני רק אגיד ככה בקווים כלליים. המבוגר האחראי לא מבולבל, מי שמבולבל זה ההכרה. אנחנו נראה שהבלבול הוא בהכרה, והבלבול, כשההכרה שולטת אותה בנו, ויש בה בלבול, איך היא תשלוט בנו, מה היא תגרום לנו לעשות? שטויות. עכשיו שתי מחשבות נמדדות. בדיוק, תתקע אותנו במקום מלא זמן, נכון? אני ככה, אני ככה, אני זה בלבול. אנחנו תקועים בתוך הלופ הזה של הבלבול ולא יכולים לקבל החלטה. סליחה? אובססיה סוג שלו. זה יכול להתפתח גם למקום כזה, אם זה לא עוזב אותנו. אז בלבול זה משהו של ההכרה, זה לא במבוגר האחראי. אנחנו נראה שהמבוגר האחראי הוא זה שרואה את הבלבול, הוא זה שגם רואה את מה כולם עושים בחוץ, וההחלטה שלו מה מועיל לעשות, זה לא על סמך מה ההכרה מרגישה, אם היא מבולבלת או לא, או על סמך מה אנשים אחרים עושים, אלא על סמך המציאות החיצונית מה מועיל לעשות. ואנחנו ממש נקבל את הכלים, איך לדעת
איך להסתכל על המציאות החיצונית, ואיך לדעת להחליט מה מועי לעשות, ואנחנו נראה שזה דבר מאוד מאוד פשוט. למה זה נראה לנו עד היום מסובך? כי עד היום ניסינו, בדרך כלל אנחנו מחליטים לעשות לפי מה, או לפי מה אנחנו מחליטים מה לעשות? לפי מה שהאחרים. יופי. בדרך כלל זה או לפי מה שאחרים עושים, כן? או לפי מה שאנחנו מרגישים, לפי תחושות, לפי רגשות. זה מרגיש לי ככה, זה מרגיש לי אחרת, לפי תשוקות, לפי פחדים. אבל כל הדברים האלה הם לא דברים יציבים, זה שוב, זה דברים של ההכרה, שאם נבדוק או כשנבדוק אותם אנחנו נראה שהם כל הזמן משתנים. למשל, כמה פעמים הייתם בדילמה שהרגשתם גם ככה וגם ככה, נכון? כן. גם ככה וגם ככה. הלהרגיש גם ככה וגם ככה זה מהטבע של ההכרה. היא גם רוצה, גם לא רוצה. גם מתרגשת, גם מפחדת. ככה זה הכרה? כן. אנחנו עוד נראה אותה, אנחנו נסתכל עליה לעומק. כל איפה שיש מלא מלא תנועה, מלא מלא רגשות ודעות ודברים סותרים, ורגשות סותרים, זה של ההכרה, וכשההכרה מנסה להחליט, היא, לפעמים היא לא יכולה, היא מתבלבלת, ואז אנחנו נתקעים. אבל אנחנו נראה שמול זה, מול הבלבול הזה, מול הרעיונות הסותרים, אנחנו מסוגלים לפתח את עצמנו, שמסתכלים על כל הדבר הזה, ומחליטים לא לפי מה שאנחנו מרגישים, כי זה, יש שם מלא מלא דעות סותרות, אלא לפי מה שמתאים לסיטואציה, ממש מסתכלים החוצה ומחליטים לפי זה. ואז זה נהיה מאוד מאוד פשוט. יש לי שאלה? כן. איפה נכנסת הילדה הקטנה, ילד הקטן בתוך זה? ילד הקטן, ילדה קטנה זה שוב בסך הכל של ההכרה, כן? זה, אמרנו, ההכרה היא ילדותית, והיא תמיד רוצה שיהיה לה כיף, והיא תמיד בוכה כשלא נעים לה, זה הילדה הקטנה. אנחנו, בתוך התהליך הזה של המהפכה, אנחנו רואים את הילדה הקטנה, אבל לא הילדה הקטנה תנהל את החיים שלנו. הרי אנחנו יכולים זה, אבל זה, לשים את התווית הזאת של ילדה קטנה או ילד קטן, זה לא שבאמת יש שם ילד קטן או ילדה קטנה, let's face it. מה שיש שם זה את ההכרה שלנו עם איך שהיא עובדת. אז אנחנו יכולים לתת לזה שמות כאלה, אבל כן. אם כל פעם אתה מרגיש שאתה לא יודע להחליט, אז זה ההכרה. כן, נכון. כי אני חשבתי, השאלה שלו, מה זה התלבשה עליי? כי אני אומר, קל לי להחליט שאני גם קם בבוקר, שאני ממשיך, כמו שאת אמרת, לישון, אם לקחתי החלטה. לקחתי החלטה, אז קל לי. אבל יש מלא דברים שאני לא מצליח לקחת החלטה, ואז אני פונה למישהו חיצוני, שהחליטו בשבילי, וככה כל החיים. עד שעובר שנה, אותה החלטה כבר אני מצליח לקחת לבד, אבל יש משהו יותר גדול עליי, שפה אני חייב חיצוני. כן, אז אתה תראה שאתה הולך לפתח גם משהו פנימי, שיעזור לך לקבל החלטות. אני יכול להצליח לבד, בלי עזרה מבחוץ, בלי עזרה. כן, אפשר. בעל מקצוע, אם אני צריך בריאות, אני אחליט בשבילי מה אני לומד, אני לא יודע לעצמי. כן, אין שום בעיה. נכון. אז איפה שחסר לך ידע מקצועי, ההחלטה שלך זה ללכת וללמוד עוד, להתייעץ עם בעל מקצוע, כל מיני דברים כאלה, אתה תקבל עוד אינפורמציה ותוכל להחליט. או שאתה יכול להגיד, אני נותן. ואם אני לא מפסיק, הלכתי ליועץ כזה, ליועץ כזה, אני לא עוצר. אתה לא עוצר? לא עוצר, לא מסכים משהו. סבבה, יכול להיות שתגלה. יכול להיות שתגלה שאתה מקבל את הכלים לראות יותר ויותר דברים בכוחות עצמך, ואתה כבר לא צריך, ונקודתית אתה משתמש. אבל כן, בואו נתקדם בלימוד, אנחנו בסופו של דבר נגיע ממש לראות את המקום הזה, שברגע שאנחנו מסתכלים על החיים, לא דרך ההכרה שלנו, אלא דרך המבוגר האחראי הזה שאנחנו הולכים לגלות אותו ולראות שהוא אנחנו, אנחנו נגלה שהחיים זה דבר הרבה יותר פשוט ממה שנראה. ההכרה שלנו אוהבת לסבך הכל, עם פרשנויות וסיפורים ורעיונות ורגשות, והכל נורא מורכב והכל נורא מסתבך, מכירים את זה? אבל בואו נעשה רק ניסוי קצר. תראו כמה סיפורים יש לכם על איך החיים הם. יכולים רגע לייצר? אני ככה, אני ככה, אני אחרת, החיים הם כאלה. עכשיו תעבירו רגע תשומת לב החוצה ותגידו, איפה כל הרעיונות שיש לכם בראש? איפה הם פה? הם לא פה, נכון? זאת המציאות, והמציאות הזאת שסביבנו עכשיו, היא ריקה מכל הרעיונות שלנו. ורק, ולכל אחד מאיתנו יש עולם שלם פנימי של רעיונות, של רגשות, של מחשבות, שאנחנו חושבים שמבחינתנו זאת המציאות. נכון? והיא כל הזמן גועשת, והיא כל הזמן משתנה, והיא כל הזמן כאלה דברים. אבל אם אנחנו רגע מוצאים את תשומת לב באמת החוצה למציאות, מה אנחנו מגלים? שהמציאות החיצונית למעשה שונה לגמרי ממה שעובר לנו פה. ופה זה בכלל לא קיים. אז עכשיו, כל הדבר הזה, זאת ההכרה שלנו, ופה זאת המציאות, ואם אני רוצה לפעול במציאות, מה עדיף לי? לפעול. גישה ישירה למציאות. לא את הפילטרים האלה שההכרה מספרת לי כמה זה נורא וכמה זה קשה וכמה אני לא מסוגלת וכמה אני לא מספיק טובה.
למה לא לגשת למציאות ישירות ולראות וואלה פרוין את הסיפור של אם אני טובה מספיק או לא? אבל אפשר לשאול? כן. יש הרבה החלטות שאני לא יכולה לקבל מתוך המציאות כי הם עדיין במציאות. נגיד אני לא יודעת מה יהיה באיזה מקום שאני רוצה לנסוע אליו כי אני עדיין, כי הוא לא במציאות שלי, אני יכולה רק לדמיין, לפנטז, להעריך, אז נגיד. אז אין לך מה לקבל החלטה, זאת לומדת גם יכול להיות מאוד שאם משהו עוד לא קרה, מה יש לי להחליט? למשל, לא קרה כי אני לא החלטתי שהוא יקרה. טוב, את אומרת, אני רוצה, אני אהיה בסיטואציה מסוימת וכשהסיטואציה הזאת תקרה, מה אני אעשה בה? נכון? זאת החלטה. לא, נגיד לעשות משהו ש... כן, לקבל החלטה לעשות משהו שאני לא יודעת מה המציאות בה, כי אני יכולה... לגור פה או שם, ללמוד את זה או את זה, כזה. סבבה, אבל אז את מסתכלת על המציאות העכשווית. ואת אומרת, אוקיי, אני, בתוך המציאות העכשווית שלי, אני רוצה, יהיה לי מועיל לגור במקום מסוים. אז את הולכת לגור שם. עם איזה סיטואציות תתקלי ושמה איך תצטרכי לפעול, זה כבר יש לך כל הזמן את המבוגר האחראי הזה איתך, שלא משנה מה תפגשי בתוך ה... תוצאות של הפעולות שלקח או של ההחלטות שלקח, את תוכלי גם שם להמשיך באותו פעולה מודעת. אבל להחלטה כרגע, אם זה להחליט איפה לגור, זה לפי מה שיש כרגע. זה לא לפי משהו עתידי. אנחנו, טוב, okay, כשנגיע זה לדבר זה... על פעולה, זה יהיה יותר ברור, בואו לא נקדים. Okay, תודה. עוד שאלות? אוקיי, סבבה. אז אמרנו, המהפכה זה דבר פנימי, בעצם במקום שהכרה עם כל העניינים שלה תמשיך לשלוט בנו ולכוון את הפעולות שלה, שלנו, אנחנו אלה שמתחילים לכוון אותה, אנחנו נראה שזה אפשרי, אנחנו נראה שאנחנו אלה שמכוונים. ועכשיו בואו נדמיין רגע מה קורה, כן, מה יהיו התוצאות של המהפכה הזאת. אז תחשבו שההכרה שלנו היא עדיין, יהיה לה תשוקות, עדיין יהיה לה בא לי לא בא לי, יהיה לה פחדים, יהיה לה כל מיני דברים כאלה. אבל זה כבר לא מה שיכוון אותנו. מה שיכוון אותנו זה אנחנו בהתאם למה שמועיל בחיים שלנו. מה יקרה? מה השינוי שיהיה? יופי, וכשנבחר לפי מה שמועיל, מה יקרה? כשנבחר לפי מה שמועיל, מה יקרה? איזון, יותר איזון בתוכנו. יותר איזון? שלווה. יותר שלווה, מה עוד? מהירות. מהירות? נתיב, בריאות, נתיב עם עצמנו. ניטיב עם עצמנו, יופי. יופי, וכשזה יתבטא בפעולה בעולם, מה יקרה? שירות. יופי, נתחיל להשיג את המטרות שלנו. תסתכלו, אם היום ההכרה שלנו שולטת בנו, אם הבא לי לא בא לי והפחדים והדברים שלה, אנחנו... בדיוק, אנחנו לא מתקדמים לאן שאנחנו רוצים, כי רציתי לעשות דיאטה ואני לא מצליחה, ורציתי להפסיק לעשן ואני לא מצליחה, ורציתי לעשות דברים חדשים, או לעבור מקום, או לשנות עבודה, ואני לא מצליחה לעשות את זה. למה? כי ההכרה שלי שולטת בי עם הפחדים, עם הצפות, עם העניינים שלה. ואז בעצם אנחנו מגלים שהחיים שלנו לא מתקדמים לאן שאנחנו רוצים. אבל מהרגע שאנחנו אלה שמחליטים ומשתמשים בהכרה ומתחילים לפעול בצורה מועילה להגשמה של המטרות שלנו, אנחנו נראה שהחיים שלנו יתחילו להתקדם לאן שנרצה. שאם אנחנו רוצים עכשיו לעשות דיאטה, אנחנו באמת מסוגלים לעשות את זה. גם אם זה קשה וגם אם זה דורש התמדה. ואם עכשיו אני רוצה להיגמל מישון, אני מסוגלת לעשות את זה. ועכשיו אם אני רוצה לעבור דירה, אז יחד עם כל הפחדים אני עושה, או לשנות עבודה, או כל דבר שאנחנו נרצה, אנחנו נהיה סוף סוף מסוגלים לעשות. יהיה לנו בת ברית שעובדת איתנו, ההכרה שמשרתת אותנו, שעוזרת לנו לעשות את זה, במקום לשים לנו מקלות בגלגלים, ואנחנו נגלה שהחיים מתחילים להתפתח לכיוון שאנחנו רוצים, כי הפעולות שלנו הן פעולות מועילות, שבאמת משיגות, שמקדמות אותנו אל עבר המטרה. עכשיו, זה ברור הרעיון הזה, נכון? יכולים לראות את זה קורה? יופי. עולה לי איזו שאלה שם. כן. מה? עולה לי איזו שאלה שם. כן, בבקשה. במידה ואני לוקח את הדוגמה שלך של הכרה שזה כמו הורה וילד, אז נגיד שעכשיו אני באמת מסתכל רק מה מוביל ואני כאילו נלחם בהכרה, או כאילו ההכרה צורחת לא בא לי, לא בא לי, ואני פשוט משתיק אותה ואומר לה
תתמודדי. כאילו אם אני מסתכל על זה, אם אני עושה את זה האנשה להכרה כילד, אז כאילו, אני לא יודע אם זה כזה נכון, כאילו, לעשות את זה לילד. מעולה. נגיד, ב-100% מהזמן. כאילו, אני מסכים שצריך להיות סליק, אבל לתת איזשהו רגע של כאילו חיבור ו... נכון, עכשיו איך תדע מה לעשות עם ילד? יפה, איך תדע מה לעשות עם ילד? או מה אתה בוחר לעשות עם ילד? כשאתה מבוגר אחרי, מה אתה עושה עם הילד? כיף, אין לי ילד. כיף. אתה עושה, אתה לא רק כיף, אם אתה תעשה איתו רק כיף, אתה תגלה שבסוף זה נהיה לא כיף. אתה עושה איתו את מה שמועיל. בסדר, אז אם עכשיו מועיל לחבק אותו ולתת לו לבכות, תחבק אותו ותתן לו לבכות. אבל אם עכשיו מועיל רגע להעמיד אותו במקום, ודווקא לעודד אותו שנייה להתאמץ ולעשות משהו אחר, זה מה שתעשה. אותו דבר עם ההכרה שלנו. כשאנחנו אומרים לעשות מה שמועיל, זה לא תמיד להשתיק אותה ב-100% מהזמן. זה אם עכשיו היא צריכה לבכות והיא צריכה חיבוק, זה מה שאני נותנת לה. אם עכשיו היא צריכה להתגייס לפעולה, כי זה מה שמועיל, כי מה לעשות, עכשיו יש מצב שדורש התגייסות, אי אפשר לעמוד ולבכות, אז זה מה שעושים. אז זה תמיד נשאר בכל מקרה, בהתאם למה שמועיל. וזה יכול להיות לפעמים לעבוד, להקשיב לה, ולפעמים לאתגר אותה, להתקדם הלאה ולצאת מהסרט. בדיוק כמו עם ילד. סבבה? זה לא אף פעם לא... זה לא ייקח אותנו למקום שבו אנחנו עושים נזק או משהו לא מועיל, כי כל הרעיון של המהפכה הוא להתחיל לפעול בצורה יותר מועילה. לא, עכשיו איך נגיד אני יודעת מה מועיל? הרי זה לא 100%. פעם אין 100%, וגם את לא יודעת באמת לטווח הרחוק. אז אנחנו נגיע לדבר על פעולה בעולם, ואנחנו נראה שזה הרבה יותר פשוט ממה שזה נראה לנו. ויש ממש טכניקה מאוד מאוד פשוטה בשביל לדעת מה מועיל. אז נגיע לזה. עוד דברים? בכל רם? יופי, אנה, ואנחנו נראה גם שממש בתרגול שלנו, אנחנו ממש מדברים ככה על ההכרה שלנו, וממש לפעמים אומרים לה מה היא חובה עכשיו, ולהגיד לה, אוקיי, זה בסדר, אבל בואי גם את זה, כאילו, בואי תראי שאת יכולה, זה ממש ייכנס לנו לתוך התרגול. יופי. עוד דברים? נגיד, פחדים, אז כאילו אפשר להסתכל ולראות נגיד שיש פחד, כל הפחד, אבל כאילו איך אפשר לראות האם הוא אמיתי או האם הוא סתם. אז שוב, אנחנו נראה שזה בהתאם לסיטואציה. אז למשל, עולה בי פחד כי אני על קצה של צוק. כדאי לי להקשיב לפחד ולהימנע מלקחת עוד צעד? כן, יפה. לפעמים זה לא כזה ברור. יפה, עכשיו עולה לי פחד כשאני צריכה להגיש את העבודת גמר שלי מול כל הכיתה. אין, כדאי לי לקחת צעד קדימה ולהגיש אותה או לחזור הביתה ולא להגיש. אבל לפעמים הדברים באמת לא כל כך ברורים. אז אנחנו נראה שזה נראה לנו שיש מלא דברים לא ברורים, אבל כשאנחנו מתחילים לפרק אותם, רוב הסיטואציות הן מאוד מאוד ברורות. אבל אנחנו נגיע לדבר על הפעולה. עוד שאלות? מי עולה משהו? זה עוד לא כזה מאורגן, אבל אני חושב פשוט על המצב הקיצון כזה של להשיג את המטרות שלנו, שאנחנו שולטים בהכרה, אז נגיד, אם אני לוקח את זה למצב קיצון, של אנשים ששולטים מאוד בהכרה שלהם, נגיד, מגיע למצב של אנורקסיה, או גולם, שזה כאילו איזושהי שליטה מאוד חזקה של אבל זה לא שליטה על ההכרה, זה שליטה של ההכרה. זה דוגמה לאדונית אכזרית. היא עם התשוקה שלה, עם הפחדים שלה, עם הדברים שהם מביאה אותנו לעשות פעולות מאוד מאוד לא מועילות, שפוגעות בקיום שלנו. אז זה דווקא דוגמה לאיך ההכרה שולטת. ובמצב כזה, למשל, אם הייתה מגיעה אליי מישהי אנורקסית, הייתי עושה איתה את התהליך הזה של המהפכה, השקטה, מביאה אותה להיות אדונית על ההכרה שלה, וגם כשההכרה שלה הייתה אומרת לה, לא, את לא אוכלת, ואנחנו נראה שאנחנו יכולות בלי, ובלה בלה בלה בלה, היה שם משהו... היא עצמה
כן, שאתה יכולה להגיד סבבה שזה מה שבא לך, אבל את הורגת אותנו, אז בואי נראה מה אולי יש פעולה יותר מועילה. אז זו דוגמה מצוינת לשליטה של ההכרה עלינו. כל הדוגמאות האלה של, גם למשל התאבדות, כן, או ניקח מצבים של מה שנראה לנו כמו ארץ עצמי, דברים שבאמת אנחנו אומרים, איך יכול להיות שאנחנו עושים את זה לעצמי, אנחנו יודעים שזה לא טוב לנו, הלעשן, לשתות, לא משנה מה, כל אחד במקומות שלו, זה לגמרי, אם תסתכלו, אתם תראו שזה לגמרי, לגמרי ההכרה שולטת בכם באותו רגע עם התשוקות שלה, עם הרצונות שלה, עם הדעות שלה, וממש אפשר לראות את החוסר אונים הזה שלנו מול זה. אנחנו מרגישים שאין לנו יכולת מול זה, היינו רוצים, אבל אנחנו לא יכולים. אז זה בדיוק המצב. אפשר לומר שגם נניח, כמו שאמרת, שהכרה שולטת נותנת לנו דחף, נגיד, אם זה שתייה, אלכוהול, סמים, כל דבר אחר, ואז פשוט אנחנו מאבדים את ההכרה, ואז כאילו אנחנו כבר לא שומעים את ה... כאילו כדי להתשתש ולא לשמוע את כל החפירות. נכון, נכון. נכון. וגם אפשר להגיד שזה להועיל לנו. זה משהו דבר, זה משתיק לאותו רגע, וזה מפלט אותנו למין הרגל חדש. כן. אבל זה משתיק לאותו רגע, וזה עושה אותך בסופו של דבר תלויה. כי אם את צריכה לעשות שחטה כל פעם כשאת מתרגשת, אז בסופו של דבר, לא את בשליטה. מי בשליטה? ההתרגשות של ההכרה שמכריחה אותך, והשחטה בסופו של דבר. ואנחנו יודעים, אם שחטה היה דבר מועיל, אין בעיה. אי אפשר היה לעשות את זה כל יום כמה שהיינו רוצים, אבל אנחנו יודעים, כל מי שפה עושה שחטות, יודע שבסופו של דבר זה לא לגמרי מועיל, וכן, צריך למצוא עוד דרכים. איך לי, או בוא נגיד, לא לייצר תלות בדברים האלה. וזה הרעיון. אז המהפכה השקטה הזו גורמת לנו בעצם למצוא או לפתח את המקום הזה שהוא מתחיל להיות זה ששולט, הוא מתחיל להשתמש בהכרה בשביל לייצר פעולות, והפעולות שאנחנו עושים הן פעולות שהן מועילות. מועילות למה? מועילות לקיום שלנו, על כל הרבדים שלנו, אנחנו נראה עוד בדיוק מה זה, פעולות שמועילות לגוף שלנו, פעולות שמועילות לאנרגיה שלנו, שמועילות להכרה שלנו, שמועילות להתנהלות שלנו בעולם, פעולות שמועילות למערכות יחסים שלנו, פעולות שהן מועילות לקיום שלנו עם הסביבה, הן מערכות יחסים לא רק עם אנשים אחרים, אלא עם חיות, עם צמחים. אנחנו נראה שבסופו של דבר המהפכה השקטה משנה את הדרך שבה אנחנו פועלים, משנה את מה אנחנו נצרוך, מבחינת מזון, מה אנחנו נדבר, כן, מבחינת תקשורת, איזה תכנים אנחנו נצרוך, היא פשוט מתוך זה שכבר לא ההכרה בוחרת בשבילנו את הדברים, אנחנו נראה שבעצם כל הרגלי החיים שלנו משתנים, הפעולות שלנו ביומיום משתנות, ומתחילות להיות פעולות שתומכות בקיום. עכשיו תדמיינו שכל אחד עם עצמו עושה את המהפכה השקטה, כן, זה משהו לגמרי פנימי, לא יצאנו לרחובות, וכל אחד בעקבות המהפכה השקטה מתחיל לשנות את מה הוא אוכל, ואיזה תכנים הוא צורך, ואיך הוא מדבר, וכל מיני, כן, דברים כאלה, את הפעולות שלנו ביום יום, מה תהיה התוצאה? על מה זה ישפיע בסופו של דבר? יופי. זה ישפיע בצורה הרבה יותר רחבה, כי אם אני עכשיו מדברת אחרת אל אמא שלי, אז המהפכה הפנימית שאני עשיתי, המהפכה השקטה שאני עשיתי, עכשיו מתחילה להשפיע על אמא שלי, או על הבן זוג שלי. ואם אני עכשיו בוחרת, למשל, לאכול פחות מזון תעשייתי, ומתחילה לאכול יותר מזון אורגני וטרי, מה יקרה? על מה זה ישפיע? על הבריאות. על הבריאות שלי, אבל איך זה ישפיע גם? יופי. על התעשייה מסוימת, כל התעשייה. מעולה. מה התעשייה מייצרת? כי אם אני עכשיו מתחילה לצרוך משהו אחר, יתחילו לייצר את המשהו האחר הזה בשבילי. לחשבו שאם כולנו עכשיו מתחילים לצרוך יותר אורגני ופחות תעשייתי, האורגני הזה, זה הכוח שלנו. יצטרכו להתחיל לספק אותו. אז יהיו יותר מקומות שיתחילו לספק אותו. אם אני מתחילה לצרוך מוצרים של היגיינה אחרת, במקום סבונים כן, שמרעילים את הגוף שלנו, אני מתחילה לצרוך סבונים אקולוגיים. זה מה שיתחילו לייצר. אם אני מתחילה לצרוך אנרגיה סולארית, או מערכות מים אפורות, זה מה שיתחילו לייצר. אז מתוך זה שאנחנו מתחילים לפעול בצורה מועילה, מתוך המהפכה הפנימית שאנחנו עשינו, בלי לדרוש מאף אחד כלום, מתוך זה ששינינו את הפעולות של מה שאנחנו עושים, ושל איך אנחנו מתקיימים בעולם הזה, גם דברים חיצוניים שגדולים הרבה יותר מאיתנו, יתחילו להשתנות,
ולהתאים את עצמם עבור, כן, לצריכה שלנו, לפעולות החדשות שלנו. ובאופן הזה המהפכה השקטה משפיעה לא רק על עצמנו, אלא על מעגלים הרבה הרבה יותר רחבים, וכשנעשה את התהליך הזה, אתם ממש תוכלו לראות את זה, מי שעשה פה את התהליך, יכל לראות שזה השפיע לא רק עליו, זה השפיע על האחים שלו, ועל ההורים שלו, ועל הקולגת שלו בעבודה, וזה פשוט מדהים, נכון? לראות איך זה משפיע על יותר ויותר דברים, מתוך זה שאנחנו עושים את העבודה שלנו, ובשבילי זה אחד הדברים היפים בדרך הזאת. לדרוש מאחרים להשתנות, לדרוש מקונצרנים ענקיים להשתנות בשבילנו, זה בלתי אפשרי. זה מלא, מלא משאבים, כן, וכוח, ואלימות, ודברים כאלה. אנחנו בסופו של דבר, כשאנחנו מנסים לשנות את הסביבה החיצונית שלנו, אנחנו תמיד אלימים כלפיה. אבל לשנות את עצמנו, זה אפשרי לנו תמיד. לעשות את המהפכה השקטה, היא תמיד נגישה לנו. והיא מתרחשת כל פעם. שבה אנחנו לוקחים את הפיקוד על ההכרה שלנו. כל רגע שאנחנו עושים את זה ביום, זה רגע של מהפכה. אנחנו לא תלויים באף אחד בשביל לעשות את זה, וההשפעות של זה הן השפעות שמחלחלות בשקט, ולא מייצרות אלימות, ולא מייצרות התנגדות, אלא בסופו של דבר מביאות לשפע, וזה היופי של המהפכה השקטה. שאלות לגבי זה? איך אנחנו עושים את המהפכה השקטה? אנחנו עושים אותה עם עצמנו, בשקט, בתוך תרגול, קודם כל, שגם התרגול יוגה שאתם תעשו עם סופיה, אתם תוכלו לראות את המהפכה השקטה נמצאת שם, אבל באופן ממוקד אנחנו עושים את זה בתוך תרגול של מדיטציה, שיש לו כל מיני התפתחויות, כל מיני שלבים, ואנחנו נראה ששם, בתוך התרגול הזה שלנו עם עצמנו, אנחנו נגלה כמה דברים. אנחנו קודם כל נתחיל לראות את השלטון של ההכרה, את הפעולה של ההכרה ואת השלטון שלה, ונכיר אותו מאוד מאוד לעומק כדי שנדע, ונוכל לזהות מתי ההכרה שולטת ומה קורה כשהיא שולטת, אז אנחנו נכיר את כל המנגנון הזה מקרוב, בתוך המדיטציות שלנו, ואנחנו נכיר את זה, נכיר או נראה בתוך התרגולים שיש אלמנט שהוא שונה מההכרה, או יש אותנו שמסתכלים על ההכרה, יכולים לראות את כל הפעולה שלה, אבל לראות גם שאנחנו לא נגועים ולא נשתנים ולא מושפעים ולא כבולים על ידי הפעילות הזאת של ההכרה, אז אנחנו מגלים בעצם את השליט החדש בתוך התרגול הזה של המדיטציה, ואז אנחנו נגלה, הדבר השלישי שאנחנו נגלה, הראשון היה הפעילות של ההכרה, העובדה שיש משהו שהוא שונה מהפעילות הזאת של ההכרה, והדבר השלישי שאנחנו נגלה, זה העובדה שלנו יש כוח על ההכרה, שיש לנו דרך לכוון אותה, ויש לנו דרך להשתמש בה בצורה יזומה, והדבר הרביעי זה בדיוק איך אנחנו משתמשים בה, עכשיו, כשאנחנו רוצים לפעול בצורה של המהפכה השקטה, איך אני פועלת לא על סמך התשוקות שלי, אלא על סמך מה שמועיל, אנחנו נגלה שגם זה אנחנו יכולים לעשות. אז אנחנו הולכים ללמוד הכל, או לחקור מקרוב איך ההכרה שלנו עובדת, לראות שאנחנו שונים מההכרה, לראות שאנחנו יכולים להשתמש בה, לכוון אותה, ואנחנו הולכים ללמוד איך לכוון אותה, מה לעשות איתה עם ההכרה הזאת, איזה פעולות לעשות, כדי שנייצר את החיים שאנחנו רוצים. אז זה מה שצפוי לנו בכל התהליך. שאלות לגבי זה? שאלה? כן. איפה הלב נכנס? אינטואיציה, לב? אז אנחנו נראה שהדבר הזה שאנחנו קוראים לו לב, אני אגיד פה, זה נורא תלוי, כן, מה אנחנו מגדירים כלב. אם אנחנו מגדירים כלב את הדבר הזה שהוא כל הזמן מתכווץ לנו ומתרחב לנו ומרגיש ככה ומרגיש אחרת, הלב הזה זה ההכרה. תראי, כל הזמן משתנה, היא כל הזמן, כן, מראה לנו, או כל הזמן מרגישה לנו אחרת, ואנחנו נראה שאין יציבות בלב הזה. אז אם זה מה שאנחנו מגדירים כלב, למעשה אנחנו מדברים על ההכרה, ופה אנחנו נראה שלא דרך זה אנחנו רוצים לפעול. אם אנחנו מגדירים את הלב שלנו כדבר הזה ש מאפשר לנו להבחין בדברים שמתרחשים, והוא הלב לא כאיבר, אל תחשבו הלב כאיבר, אלא המרכז שלנו,
המקום שבו אנחנו מבוססים ביציבות, בבהירות ובשקט, אז זה המקום הזה בעצם של עצמנו, המודע, שאנחנו מפתחים השליט, שאנחנו מפתחים אל מול ההכרה, והוא בעצם יהיה זה שיתחיל לכוון, להשתמש בהכרה בשביל לבחור את הפעולות ולכוון אותה. אז זה נורא תלוי בהגדרה שלנו של לב. רובנו היום לא מגדירים את הלב בצורה מדויקת, רובנו היום חושבים שהלב שלנו זה הדבר הזה שמתכווץ ומתרחב כל הזמן. הרגש. בדיוק. אנחנו הרבה פעמים חושבים שהלב זה הרגש, ואז שם אנחנו מוצאים הרבה אי יציבות, ואנשים שכאילו מחוברים ללב שלהם, זה אנשים שהם מאוד לא יציבים, ומאוד קשה להם לקבל החלטות. יכולים לראות את זה? מכירים כאלה? יפה. אז לא זה הלב. כשאנחנו באמת נמצא את הלב שלנו, אנחנו נראה שזה מקום מודע, יציב, בטוח, קבוע, שממנו, כשאנחנו מסתכלים, אנחנו רואים בבהירות את הדברים, ויכולים לפעול בצורה מועילה. סבבה? אז זה אחלה שאלה. עוד שאלות? כי יש לכם כוח לעוד טיפה? יש לי שאלה. אמרת שבצד השלישי, המצד השלישי זה נמצא איזושהי דרך לשלוט בהכרה. עכשיו, הבחירה במילה לשלוט בהכרה היא לא קצת בעייתית, כי אני לא יודעת, כי אני לא רוצה לשלוט בה. אני רוצה להדריך אותה, כי בתוך הכל... כן, אז את יכולה לבחור איזה מילה מתאימה, זה קצת, זה כמו, מבחינתי שאני אומרת לשלוט בהכרה, זה כמו לשלוט ברכב שלנו. בסדר? אז היית אומרת שאת שולטת ברכב? כן. מה זה אומר שולטת ברכב? אני נוהגת ברכב. יופי, את משתמשת בו כדי שהוא ייקח אותך לאן שאת רוצה. כן. כזה זה הולך להיות המערכת יחסים שלנו עם ההכרה. אנחנו הולכים לשלוט בה, להשתמש בה, כדי שהיא תיקח אותנו סוף סוף לאן שאנחנו רוצים, במקום לתקוע אותנו בלופים האלה שלא לוקחים אותנו לשום מקום. סבבה? עוד שאלות? יש לכם כוח לעוד טיפה? כן. כן? יופי. אז עוד טיפה, ממש עוד כמה דקות. בואו נתחיל לפגוש שנייה עכשיו בתרגול את המקום הזה, גם את ההכרה, גם את עצמנו, ונראה שם טיפה את המערכת יחסים. תרגול קצר, ואחר כך כן, אנחנו נתקדם ממנו. אז בואו שבו רגע בצורה נוחה, אם אתם מעדיפים לשכב רגע או להישען, אתם יכולים, זה לא תרגול ארוך. אז אפשר להיות עם עיניים עצומות, אם מרגיש לכם נוח, זה אני חושבת יותר מועיל. אז רק תהיו רגע בהקשבה ותעקבו אחרי ההנחיות שלי. אז קודם כל תראו שאתם יושבים בצורה נוחה, שהנשימה רגועה. תשאלו את עצמכם רגע איך אתם מרגישים. תראו איזה מצב רוח יש לכם. אז קודם כל בואו נפגוש את ההכרה שלנו, ככה שאתם עם עיניים עצומות. תראו שההכרה שלכם, אתם עכשיו משתמשים בה, בשביל להקשיב למה שאני אומרת. ובשביל לחשוב, להבין את מה שאני אומרת. וגם אתם בוחרים פעולה. כרגע הפעולה שאתם בוחרים זה להמשיך להקשיב. אז כל זה התפקודים של ההכרה. ועכשיו אנחנו נראה שאנחנו יכולים, שיש שם איזושהי מערכת יחסים בינינו לבין ההכרה שלנו, שאנחנו יכולים לכוון אותה, כמו שאנחנו מכוונים רכב, אנחנו יכולים לכוון אותה, יש לנו מה לעשות איתה, היא בשימוש שלנו, זה הדבר הראשון שיוביל אותנו, או שאנחנו צריכים בשביל להתקדם בחקירות שלנו, ואיך אנחנו יודעים שאנחנו יכולים להשתמש בהכרה, אנחנו עכשיו נראה את זה. אז הדרך שלנו להשתמש בהכרה, זה על ידי מה שנקרא תשומת לב, או שליטה בתשומת לב, ואת תשומת הלב אנחנו ממש יכולים לכוון לאן שאנחנו רוצים. אז תראו שאתם יכולים עכשיו לכוון את תשומת הלב למגע של הישבן עם הכרית או עם המזרון, עם האדמה, מה שזה לא יהיה. ותראו שזאת פעולה שאתם עשיתם. אתם עכשיו כיוונתם את תשומת הלב, כיוונתם את ההכרה שלכם אל המגע של הישבן עם המזרון,
ואם אמרנו שההכרה שלנו מאפשרת לנו לקלוט את העולם, אז תראו שעכשיו כשהעברנו תשומת לב באופן מכוון, או חיוונו את ההכרה שלנו אל המגע של הישבן עם המזרון, אתם יכולים גם לדעת מה קורה שם. קצת להרגיש את המקום, להתחיל לקבל עליו אינפורמציה. יופי. ועכשיו תראו שאתם יכולים לבחור לכוון את תשומת הלב ואת ההכרה שלכם אל כפות הידיים. תראו ששוב שזאת פעולה שאתם עושים. וכשתשומת הלב מכוונת, שההכרה מכוונת אל כפות הידיים, אתם יכולים לדעת מה קורה איתם. איך הן מונחות, איך הן מרגישות. אז אנחנו עושים שימוש בהכרה שלנו ומקבלים, מכוונים אותה למקום מסוים ומתחילים לקבל מידע על איך הידיים שלנו, איפה הן נמצאות. עכשיו תבחרו לכוון את ההכרה ותראו שאתם מסוגלים לעשות את זה, לכוון אותה לנשימה. יופי, ותראו שגם פה עכשיו שאתם עושים שימוש מכוון בהכרה, אתם יכולים לראות מתי אתם מכניסים אוויר, ומתי אתם מציעים אוויר, ואיך הנשימה מתנהלת. ועכשיו כוונו את תשומת הלב אל התחושה של הלשון בפה, ותראו שגם זה משהו שאתם עושים, אתם מכוונים את ההכרה שלכם כדי לתת לכם מידע על הלשון בפה, ומהרגע שתשומת הלב מכוונת לשם, ההכרה מכוונת לשם, אתם יכולים לדעת בדיוק מה קורה עם הלשון בפה. ואז כוונו את תשומת הלב, שוב, תראו שאתם יכולים לשלוט בהכרה שלכם, לכוון אותה אל מה שהעיניים רואות כשהן עצומות, תראו את השימוש הזה שאתם עושים בתשומת הלב בהכרה. וכשההכרה מכוונת אל מה, או תשומת הלב מכוונת אל מה שהעיניים רואות כשהן עצומות, מיד אתם מתחילים לראות מה קורה שם כשהן עצומות. מיד אתם מתחילים לקבל מידע, אינפורמציה, לראות דברים. יופי. ועכשיו תבחרו להפנות את תשומת הלב אל חוש השמיעה, ושוב תראו שאתם יכולים לעשות את זה, אתם משתמשים בהכרה שלכם, מכוונים אותה אל חוש השמיעה, ומה קורה מהרגע שההכרה או תשומת הלב מכוונת אל חוש השמיעה, תבדקו. ותראו שגם פה אתם מתחילים לקבל מידע, כלומר אתם עושים שימוש בהכרה שלכם, עכשיו בשביל לקלוט את העולם דרך חוש השמיעה. ועכשיו החזירו את תשומת הלב חזרה לנשימה, ותראו שעכשיו ההכרה שלכם מראה לכם מחדש את הנשימה. ואז קחו נשימה עמוקה, וכשתרגישו מוכנים, תקחו עיניים. הצלחתם לראות שאתם, שיש שם בחירה מסוימת שאנחנו יכולים לעשות? לכוון את ההכרה או לכוון את תשומת הלב? כן, כולם הצליחו? יופי. זאת הדרך שלנו לעשות את המהפכה. מפה היא מתחילה. אנחנו פתאום לקחנו פיקוד, אנחנו חיוונו את ההכרה שלנו, חיוונו את תשומת הלב שלנו תכף, לאן שאנחנו רוצים. ומה קרה כשחיוונו אותה למקום מסוים, לישבן, לידיים, לנשימה, מה קרה? שלטנו בהכרה. מה? יופי. התחלנו, מה שההכרה אמרנו, התפקיד שלה זה לקלוט את העולם, נכון? ואחרי זה אנחנו יכולים גם לחשוב עליו ולהחליט על איזושהי פעולה. ראינו שמהרגע שחיוונו את ההכרה שלנו, למשל לישבן, התחלנו לקלוט את מה שקורה בישבן. אם הוא רטוב, אם הוא קר, או פתאום איך הידיים ממוקמות, או פתאום הנשימה. הנשימה הייתה שם כל הזמן. אתם בהכרח ידעתם מתי אתם מכניסים אוויר ומתי מוציאים אוויר? לא, עד ש?
חיוונו את תשומת הלב, חיוונו את ההכרה, ומיד היא התחילה לשרת אותנו ולתת לנו אינפורמציה. אז כבר ראינו פה שני דברים בתרגול הקטן הזה. ראינו שיש משהו שאנחנו יכולים לעשות, שגורם לנו להשתמש בהכרה באופן יזום, או בעצם גורם לה להתחיל לשרת אותנו. יש פעולה, כן, מאוד פשוטה של השליטה בתשומת הלב, שמיד ההכרה מתחילה לשרת אותנו. איך היא מתחילה לשרת אותנו? על ידי מה שהיא יודעת לעשות, שזה להביא לנו אינפורמציה, ואחר כך גם אנחנו נראה, היא תשרת אותנו באופן יזום, רצוני, על ידי זה שנוכל להפעיל תהליכי חשיבה, לייצר תהליכי חשיבה, למשל בשביל לחשוב מה קורה ומה כדאי לעשות, ובסופו של דבר, עם אותה יכולת בדיוק, כן, של השליטה הזאת בתשומת הלב, אנחנו נראה שגם אנחנו נוכל להשתמש בהכרה שלנו, בשביל, אחרי שראינו את העולם, קלטנו אותו, חשבנו עליו, גם להוציא את הפעולה שנרצה החוצה. והנה, כבר התחלנו לראות את ההתחלה של המהפכה השקטה הזאת, לקחנו אחריות כבר. הנה, היה שם משהו אחר שהשתמש בהכרה שלנו. כל זה אנחנו עוד נחקור. שאלות? יש שאלה? כן, אני כל פעם ניסיתי להתפחד, הבנתי שאני יכול לשלוט, אבל עדיין כל הזמן חשבתי שזה לא אני, זה הכל שלי. כן. לא אני שלטתי, איפשהו גם, ככה אני אוהב לסיים את היוגה, את השוואסנה, שמישהו אמר לי לעבור על כל הגוף, לרגע לא הקשבתי בקול שלו, אז בנשמות אהבתי, כבר לא שמעתי, הקול שלו קורא, ואז חזרתי, והתחלתי לחשוב שזה לא אני, זה קול שלו שולט. נכון. על ההכרה שלי. נכון. אפשר להגיע שזה כן אני אשלוט. לגמרי. אם אני אשלוט, אז אני מתגלגל פשוט, מפה לשם, אני לא יודע. כן, אז קודם כל אתה תראה שאומנם הקול שלי נתן לך את ההנחיה מה לעשות. כן, אבל זה היה הנחיה. מי עשה את הפעולה? רגע, יפה. אבל מי החליט? לא אני, לא את הילד. לכרגע. לא ילד ולא הבוגר, המשהו חיצוני. כי כרגע אתה עבדת לפי הנחיה שלי. אבל אנחנו נראה פה בתרגולים שאנחנו הולכים לעשות ביחד, שאין שם מישהו שייתן לכם את ההנחיה מה לעשות. אתם מתחילים להיות אלה שנותנים את ההנחיה מה לעשות, לאן לכוון את תשומת הלב, וכשהיא בורחת, כמו שראית כבר למחשבות וכאלה דברים, גם להיות מסוגלים להחזיר אותה, ובסופו של דבר, היכולת הזאת שאנחנו נבנה פה על המזרון בתרגול, תשרת אותנו ביומיום. גם ביומיום אתה כבר לא תהיה תלוי באיזשהו מורה או יועץ חיצוני שיגיד לך מה לעשות, אתה תגיד לעצמך, אתה תסתכל על הסיטואציה, תדע להשתמש בהכרה שלך ותגיד לעצמך. מה, תיתן לעצמך את ההנחיות ותוכל לבצע אותם. אבל זה יכולות שהן מתפתחות. אז בתור התחלה, יש לנו הנחיה עכשיו חיצונית, אבל מי עשה את הפעולה? אני יכלתי לכוון לכם את ההכרה? לא, אני רק יכלתי להגיד לכם לעשות את זה. בסופו של דבר, מי כיוון את ההכרה שלכם? מי שלט בה? אנחנו, כל אחד מאיתנו. ראיתם את זה? יופי. זאת ההתחלה של המהפכה, זה הבסיס לכל מה שיבוא אחר כך. זה מה שאנחנו נתרגל גם בתרגול הפיזי. אנחנו יכולים לראות את העבודה שלנו עם ההכרה, וגם בתרגולי מדיטציה באופן ספציפי, והכל אנחנו נעשה ככה עם הסתכלות ממש מקרוב, לראות גם, למשל מה שתיארת, שההכרה הולכת ומייצרת מחשבות וכל מיני דברים כאלה, בדיוק איך זה קורה, בדיוק איך היא מפעילה אותנו, אנחנו נראה, ובדיוק מה אנחנו יכולים לעשות כדי ליצור את החיים שאנחנו רוצים. עוד שאלות? אנחנו מקבלים את המידע הזה כל הזמן, לא? נגיד, ברגע שעברנו סתם על הישבן, אז יש מידע שאנחנו יותר מודעים אליו, אבל אנחנו כן מקבלים אותו כל הזמן. נכון. אוקיי, אז כאילו, בסופו של דבר אני אמורה לכוון את ההכרה על המידע שאני רוצה... נכון, את תוכלי לכוון. וזה לא מבטל את זה שכל הזמן נאספים דברים עוד, כי אנחנו, המערכת שלנו היא מערכת סנסורית. אי אפשר להפסיק את החוש שמיע, אי אפשר להפסיק את חוש המגע. אבל זה שהם אוספים כל הזמן נתונים, זה לא אומר שאני צריכה להסתכל על כולם. אני אבחר על איזה נתונים אני עכשיו רוצה להסתכל. למשל, אם אני רוצה להסתכל, סתם לראות מה מצב הרטיבות בגרביים, כן? או סתם, אני מעבירה תשומת לב רגע לכפות רגליים ובודקת, ואז אני אקבל את האינפורמציה, וואלה, גרביים רטובות, כדאי להחליף גרביים. עכשיו, למשל, זה... אני ארחיב פה טיפה, כי זה מעניין. אנחנו מאוד מכירים את זה היום, את הרעיון של ויסות רגשי. נכון שאומרים שאנשים יש להם רגישות יתר, וקשה להם הויסות הרגשי או תחושתי?
מה זה הדבר הזה? זה בעצם להגיד, ההכרה שלנו כל הזמן מביאה לנו גירויים, בין אם זה של שמיעה או ראייה או תחושה, ובין אם זה רגשות ודברים כאלה, היא כל הזמן מעלה את זה, אבל מי שיש לו קושי בביסות, זה בעצם מישהו שההכרה שלו שולטת בו, שכל דבר קטן שעולה בה, מיד לוקח את תשומת הלב ומניע אותו לפעולה, ואז הוא לא יכול להיות בכל מיני סיטואציות, כן? כי הוא חייב לזוז כל הזמן, הוא חייב כל מיני דברים. המהפכה השקטה תגרום לנו לראות את כל הגירויים האלה שמגיעים, אבל לדעת עדיין שאנחנו יכולים לבחור עכשיו לאיזה גירוי לכוון תשומת הלב, איזה גירוי רלוונטי לנו, או לאיזה פעולה לעשות יחד עם כל הגירויים האלה שמגיעים. והשליטה שוב חוזרת אלינו. ואתם תראו בכל התהליך הזה של המהפכה, אחד הדברים היפים זה שאנחנו לא מנסים לסרס את ההכרה, לגמרי לא. לא מנסים להפסיק את הפעולה האוטומטית שלה, לא מנסים להוריד או לדכא רגשות ותחושות ותשוקות, לגמרי לא, זה לא מה שאנחנו עושים. אנחנו רק מתחילים להכיר אותם ולדעת שהם יכולים או לשלוט בנו או לא. אבל, וששם הבחירה שלנו, אם ללכת אחריהם או לא, אבל לא שאנחנו צריכים להפסיק אותם. ובגלל זה יש פה משהו מאוד מאוד, מאוד אפשרי ומאוד הוליסטי. כי זה לא לנסות לדכא משהו שקיים אצלנו, זה רק להגדיל לנו את הבחירה מתי לעזר בו ומתי לעשות דברים אחרים. אז אנחנו לא יוצאים נגד שום דבר שקיים בנו, ובגלל שאנחנו לא יוצאים נגד שום דבר או מנסים לדכא משהו, זה לא מייצר התנגדות. וזה לא... והשינוי הוא לא שינוי גדול, לנסות להפסיק דברים זה שינוי גדול, או לייצר דברים שלא קיימים זה שינוי גדול. פה אני נותנת להכל להיות ופשוט מכירה את זה, ומגדילה לי או מייצרת עוד בחירה, עוד אפשרות לפעולה אחרת. זה היופי. עוד שאלות? אז אנחנו נסיים את הלימוד שלנו פה, עכשיו 3:10, ב-3:30 תהיה ארוחת צהריים, יהיה פעמון, ותבואו, אז יש לכם עוד טיפה זמן רגע לרחוץ, להתארגן וכאלה, אבל אני לא אמיס יותר מדי. בואו רק נסיים את הלימוד הזה בהודיה. אז רגע נעצום עיניים ונביא כפות ידיים אל בית חזה, ונודה על הזכות שניתנה לנו להיות במקום היפה הזה, להתארח פה ולתרגל וללמוד יחדיו, וכבר מראש את התוצאות של כל הלימוד שלנו פה, והתרגול נקדיש לטובת כל הברואים שכולם יזכו לעשות את המהפכה השקטה. תודה רבה.